כאן ליוזמה הסעודית ומדינות ערביות נוספות ליום שאחרי המלחמה. אנחנו אליך רועי קייס בעניין הזה, כשבמוקד בעצם חידוש הנורמליזציה. את אומרים שכל משבר הוא הזדמנות, mm -hmm. ובהקשר הזה הסעודים מנסים ללכת על כל הקופה. למה הכוונה? האסטרטגיה הסעודית הנוכחית היא לייצר שקט תעשייתי בכלל החזיתות במזרח התיכון, מתימן ועד עזה, ולכן הם מנסים לפתות את ישראל עם הפרס הכי גדול שהם יכולים להציע, נורמליזציה עם המדינה הערבית והמוסלמית החשובה ביותר, בתמורה להפסקת המלחמה בעזה, כולל שחרור החטופים הישראלים. מה שהם מכנים נתיב ברור ובלתי הפיך להקמת מדינה פלסטינית. לכן כשאנחנו אומרים היוזמה של מדינות ערב, כפי שדווחה היום ב-Financial למעשה מדובר ביוזמה סעודית שגם האירופים וגם האמריקנים מעורבים והיא גם מתחברת למה שדיווחנו בשבועות האחרונים, כך שהסעודים לא הורידו את הנורמליזציה מהשולחן, והם למעשה רוצים לשים את הסוגיה הפלסטינית מאחוריהם באמצעות מתן נורמליזציה לישראל. בראייתם זה גם מה שיחליש את הכוחות הקיצוניים באזור ובהם... חמאס. הסעודים שמתחרים על יוקרה ומעמד עם מדינות אחרות באזור, כמו קטאר, מצרים והאמירויות, מזהים פה הזדמנות להפוך למדינה הערבית והמוסלמית שתביא לסיום המלחמה בעזה, תפתור את הסוגיה הפלסטינית, ובכך תשדרג משמעותית את מעמדה גם באזור וגם בזירה הבינלאומית. הבעיה שהכדור נמצא במגרש של ישראל, וצמד המילים מדינה פלסטינית, כמו שראינו היום, הפך למילה גסה, ולכן היוזמה הזאת, הסיכויים שלה, לא גדולים שהתקשיב.